היי. אז ביקשתם? קיבלתם. למה לא? מזרחית, הזמנתי שם כבש ושתייה בפחית. מלצר היה מאוד נחמד, אבל נראה שעל החומוס הוא הביא ביד. בתקופת זמן שנראתה כמו שנה, נחתה מולי זלחת קטנה, עליה מאכל מנצנץ מזהב. רציתי לקפוץ ולטרוף אותו עכשיו, לטרוף עכשיו, לטרוף עכשיו. כנאפה, לא תה, לא קפה, לא סוכריה על מקל, רק כנאפה, כי כנאפה אני רוצה לקפל. לקחתי את הביס הראשון, הרגשתי את כל הכבש עולה בגרון. רצתי מהר אל השירותים, אבל בדרך חיכיתי על מלצר בשל סלים. קראו לו סלים, סלט חצילים. וכנאפה, תנו לי תה, קפה או סוכריה על מקל, רק לא כנאפה, כי כנאפה גורם לי לשלשל.